לא לעשות חזק. נותר אחד עובד. נתרון, להיות זורמים. אם תפסת מישהו בריתוק, תתקדם הלאה, תעשה ריתוק אחר, תעשה משהו. נתקדם, נתרון. להיות זורמים, תהיו נחמדים אחד לשני. הייתי ככה רגיל יותר. אם מישהו שואל שאלה, מותר לשאול שאלות את הבן זוג, מה אתה חושב, רגע, עצור שנייה. עוד פעם? אתה לומד את זה, אין עדיין אגרופים. אתה לומד בסיס, כשתוסיף את האגרופים, בסיס טוב, זה יהיה לך הרבה יותר קל בקרב. לא ככה, פיליפה. עשית יפה, הוא נכנע? היה הולך אדם מהשיניים. מה אתה רוצה? עוד חצי דקה.